ידי ילד תאב ספרים. את הספר הראשון של עגנון היה אדון יהודה מרקוס עליו השלום. בעלייה של ספריית ההשאלה הקטנה שהייתה מצויה סמוך לביתנו בשכונת גאולה. ספרייה שהייתה במשך שנים אחדות לביתי השני, אם לא למעלה מזה. מיום שעמדתי על דעתי והתחלתי לרוץ באותיות האשוריות, העלתה אותי אמי שמה, אל החנות האפלולית ברחוב יונה 2, חנות המטיפה ריחות של דבק שקדים ואבק ונייר ישן, והשאירה אותי מופקר לקסמי הספרים. בעלייה של הספרייה לא איחר להפלות אותי לטובה מכל שאר קוראיו, והרשה לי להחליף מדי יום ביומו שני ספרים ואפילו שלושה וארבעה. לימים, ברעיון שהעניק למקומון ירושלמי, סיפר אדון מרקוס כי באותם ימי הצנע של ראשית שנות ה-50 היה לו הסכם סודי עם בעלת סניף התנובה, הגברת רחלבסקי הלא אימי. הוא לא ימנע מבנה לקחת מדי יום ביומו ספרים ככל שיחפוץ, ובתמורה תיתן היא לו ביצים וחמאה מעל ההקצבה המותרת. ותראו, אמר לעיתונאי, מה יצא מחיינקה שלה, ומה יצא משמשון שלי, שכשמו כן הוא ממש שמשון הגיבור. אז כך נפתח הספר הנפלא הזה שלשמו התכנסנו היום כאן בתיאטרון החאן, לפנים מן הווילון, שמונה קריאות בעגנון של הסופר חיים באר. אנחנו היינו אמורים לקיים את הערב הזה בבית עגנון, אבל בית עגנון סגור לשיפוצים, ולכן אנחנו מתארחים כאן במערה הנפלאה הזאת והמסתורית. נמצא איתנו כאן עורך הספר, פרופסור חיים וייס, שגם שווה לציין את ספרו, ספרים מחוקים, שיצא שנה בהוצאת הפרסמון. ויושבים פה שני סופרים שהם גם, יש להם נגיעה מאוד מאוד עמוקה לש"י עגנון, ואני מאוד מחכה לשמוע מה יהיה להם להגיד על הספר ועל עגנון ועל הספרות ועל החיים. אז רק אני מזכיר לכבות פלאפונים, אני ממש מבקש שכל אחד יוציא את הפלאפון שלו ובאמת יראה שהוא על שקט. ואני אגיד עוד דבר אחרון, אנחנו ננסה לדאוג שלכולם יהיה מקום. האירועים שלנו והאירוע הזה הוא בחינם, על בסיס מקום פנוי. אנחנו מאוד מאוד נשמח, בית עגנון כמו הרבה מוסדות תרבות נמצא בתקופה לא קלה, ואנחנו נשמח אם כל אחד יוכל בסוף האירוע הזה לתרום לנו. יש בדלת בחוץ מספר טלפון שניתן לתרום לנו דרך הביט או הפייפל. כל תרומה אפילו קטנה ממש עוזר לנו להמשיך. שערב נעים. כן, אני כבר מחבר. טוב, ערב טוב לכולם. אני מאוד מתרגש לפתוח את הערב הזה לכבודו של גם סופר שהוא גם חוקר וגם ביבליופיל, ועוד מעט נדבר על הכובעים השונים של חיים באר שכולם קשורים בעגנון, שהיה גם סופר וגם חוקר במידה רבה והיה ביבליופיל גדול בעצמו. הספר הזה, שאסף קרא כבר קטע יפה ממנו, פנים הווילון, שבאמת הייתה לי זכות גדולה, נפלה בחלקי זכות לערוך אותו. לא שצריך לערוך את חיים יותר מדי, אבל בכל זאת. זה לא בדיוק לערוך, זה פשוט ישבנו ודיברנו בעגנון, זו שיחה שאין לה התחלה ו... לא, בסדר. זו שיחה שאין לה התחלה ואין לה סוף, השיחה על עגנון. וכדי לבוא עם חיים בדברים, קודם כל אני רוצה לציין שזה לא הספר הראשון כמובן שחיים כותב על עגנון. אני אגיד עוד דבר, אי אפשר להבין את מכלול יצירתו של חיים באר בלי להבין שמאחורי רבים מהרומנים שלו עומד עגנון בצורה כזו או אחרת. עגנון נמצא שם בשפתו, בתגובות כאלה ואחרות. חיים הוציא את הספר היפה הזה, חדרים מלאים ספרים על הדהנה, שהוא נמצא בדרכו גם בספר שלפנינו, והספר שיצא בשנות ה-90, 94 אם אני לא טועה, גם אהבתם גם שנאתם, על מערכת היחסים הסבוכה בין עגנון, ברנר וביאליק, שזה מעבר לחובבי הספרות העברית לכל אוהבי הרכילות המקצועית וה...
רצינית של מכתבים ומכתבי מכתבים ושלושה אנשים שידעו גם לאהוב וגם לשנוא כדת וכדין, אז הספר הזה מאוד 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 מומלץ. ואני רוצה, כדי לבוא עם חיים בדברים, להמשיך את הקטע היפה שאסף קרא על אדון מרקוס. אדון מרקוס נתן לילד חיים בערך, שקראו לו אז חיים רחלבסקי, נתן לו את תמול שלשום, שאני לא בטוח שזה הרומן הראוי ביותר לילד, אבל הדיאטה הספרותית של חיים באר היא דיאטה מיוחדת. ואז הוא אומר לו, ומה דעתך על הלגלוג שמלגלג עגנון על ספריית בני ברית, שעל חלפן הספרים בקוצר רוח? וזאת עליך לדעת כי ספריית בני ברית, שבפתח רחוב החבשים, הייתה אויבתו בנפש של אדון מרקוס. ואז הילד אומר, אינני זוכר. אם כך, קח את הספר ותקרא בו שנית, וכשתהיה מוכן לבחינה, תחזור אליי. והשאלה, האם אתה כבר מוכן לבחינה? אז קודם כל, ערב טוב. אני מאוד שמח שהעולם מלא שבאתם, והעולם מלא, ואני רואה כאן הרבה מאוד ידידים. אם כי אמא שלי הרגיעה אותי כשעשו לי יום הולדת ומעט מאוד ילדים באו, ואמרה לי ביידיש, בוס קלנר דר אילו מסגרסר די שמחה, כמה שיש פחות אנשים ככה השמחה יותר גדולה. אז אמרתי לה, מה השמחה יותר גדולה? אז היא אומרת, אפשר לחתוך את העוגות, לתת מנות יותר גדולות של פרוסות עוגה. אז קודם כל, נר לאחד ונר למאה, ואני שמח שחיים ואני, אנחנו מדברים בעגנון כבר הרבה מאוד שנים. כשזה כמובן משולב בדברי תורה, כי אי אפשר להבין את עגנון אם לא מבינים, אם לא יודעים מה שנקרא ספרות חז"ל, אני אגיד את זה בצורה כזאת. מי שלא ממלא את קריסו במידת האפשר בש"ס, פחות בפוסקים, אבל בש"ס, ובשאר הספרים. והשאלה היא, אני לא מוכן לבחינה בעגנון, כי בכל פעם, אין לכם בעגנון, אין לכם בית מדרש בלא חידוש. זה אולי הדבר הכי נפלא, זה הדבר הכי נפלא. כשאתה לומד, אנחנו לומדים גמרא, אז כל פעם משהו מתחדש בסיפור המקראי, בסיפור החזלי, תמיד משהו מתחדש ומתחדש לנו. אני מוכרח להגיד לכם שחיים הוא, חיים וייס, הוא בן שיח שלי בעניין הזה כבר מעל 20 שנה. אנחנו מדברים בעגנון, ואנחנו עדיין לא שבעים, ולפעמים ב-12 בלילה, או שהוא מתקשר אליו, הוא מתקשר אליו, בוא תראה איזה פשט בעגנון. ואני לא צוחק, יש רגעים, אני יכול להגיד לכם שזה קרה בסיפור כמו בנערינו וסקננו, שזה סיפור שקראנו אותו מאוחר. הרב ג'פרי סאקס יוחד אמר לי, תקרא את הסיפור הזה. אני, אתם יודעים, לא קראתי את כל הגנון. זאת אומרת, הבחינה היא שלא קראתי עדיין את כל הגנון. זה נכון, אבל אני, קודם כל, באמת, תראו, שנינו שנינו ופירשנו קצת, גם חיים וגם אני, והגנון הוא בית המדרש שנוצר לנו במידה מסוימת. זאת אומרת, תאוות הלימוד והתאווה לגמרא, נגיד, ולמדרשים, ולסיפורים חסידים. פעם יש דוד, זה עניין עמוק, דוד כנעני, הקיבוצניק הקשוח, איש, מה? איש גבעת, שהוא ישיב ובוחר בעברו. בת יעני, שומר הצעיר. שמוצניק, נו, מה קרה? שם ירחם, אבל שמוצניק, והוא היה הולך לעגנון כדי לתדלק. והוא פעם שאל את עגנון, מאיפה הוא יודע כל כך הרבה על מסורות חסידיות? אז הוא אמר, אני קורא אצל עגנון. זאת אומרת, עגנון ענה לו, אני קורא, אני קורא אצל עגנון ולומד. והוא ככה החזיר אותו לתוך הדבר הזה, אבל זה באמת מין סוג של מקום. עכשיו, עגנון הוא אולי הסופר שאתה לא יכול להשתחרר ממנו. אנחנו
בעולם הספרות מלמדים אותנו שצריך לשים את הסופר בצד, לחקור את היצירות בלי הסופר. אצל עגנון אי אפשר לעשות את הפעולה הזאת. ולכן אנחנו אף פעם, כי הדימוי הוא כמו, תגיד לי אם אתה מסכים, אבל זה כמו ביור חמץ. זאת אומרת, נכון, מחביאים את הפירורים, אבל אנחנו יודעים כמה פירורים יש בבית, וסופרים, כדי שלא יישאר, אני יודע. אצל עגנון אין מספר, זאת אומרת, יש המון פירורים מפוזרים ברחבי הבית, ואתה כל הזמן הולך ומחפש את הפירורים שעגנון השאיר לך ברחבי הבית, והתחושה היא שתמיד איפשהו באיזושהי פינה יש עוד איזשהו טקסט, שעגנון מהפך אותו, מסובב אותו, משחק איתו, מעטל בו, עושה בו כל מיני תעלולים ותעלולי תעלולים, ורובד חדש נפתח בתוך עגנון. לכן אף אחד מאיתנו, אני לא חושב מוכן, לעולם לא נהיה מוכנים לבחינה הזאת. הוא דרך אגב ידע את זה והוא היה מאושר מאוד מהעניין הזה. נכון? כן, אני חושב אני מסכים למה שאתה אומר, בעצם אני חושב שעגנון כתב לקורא מאוד מסוים. הוא כתב לקורא שהוא בן בית. או שהוא מוכן, הוא מוכן לשאת ולתת איתו בעניין הזה. אני רוצה להדגים בדוגמה אחת למשל, כשעגנון מתאר בסיפור פשוט, כן. כשמגיעה בחורה שם לבית של משפחת הורוביץ, לובה. והיא מתיישבת שם ונכנסת בעלת הבית חזל אני אומר, מבקרי הספרות נורא התפעלו שהיא תופסת אותה בקצה סנטרה והיא אומרת לה, מי את ביתי, מה את מבקשת כאן, וכולם אמרו שזה כמו בשוק עבדים, שהיא בוחנת אותה וזה נכון, אבל שם מופיע הצירוף, נכנסה וראתה פנים חדשות. עכשיו, כשאתם שומעים את הביטוי פנים חדשות, אז על פניו זה בסדר, אתה מישהי שהיא לא מכירה אותה, נכון? זה פנים חדשות. אבל פנים חדשות בספרות חז"ל או בגמרא, מצד אחד יש פנים חדשות בעניין של חתונה, אתם יודעים שבשבע ברכות צריך שבכל ערב יהיו פנים חדשות, כדי לעורר את השמחה ולהגדיל תורה ולהדיר, ויחד עם זה יש גם במסכת מועד קטן התיאור שאבל ביום הראשון לאבלותו, אחרי הקבורה, כי לפני הקבורה הוא פטור מכל המצוות, כי אני כבר רואה מה יקרה, נניח יגידו יש עכשיו צריך לטפל במת, יגידו עכשיו הוא צריך לטפל מנחה, עכשיו הוא צריך ללכת למקווה, אז אומרים לו לא, אתה פטור מכל המצוות, עכשיו קודם כל נסגור את העניין הזה, אבל אחר כך ביום הראשון הוא לא מניח תפילין, כי התפילין הם פאר, והיפוכו של פאר בהיפוך האותיות זה אפר, ואפר האבל מניח על ראשו, כי מה שנקרא אפר במקום פאר וכו' וכו'. תחת פאר. תחת פאר, כן. לכן הרב קוק אגב קורא לספרו חבש פאר, על הלכות תפילין. זאת אומרת, זה כל הזמן עובד, אתם מבינים, אין רגע אחד פתור. עכשיו, כשהיא נכנסת הביתה והיא ראתה פנים חדשות, האם הפנים החדשות שהיא עכשיו תופסת ביד יהיו פנים חדשות לחתונה ולשמחות, או חס ושלום יהיה פנים חדשות לאבל ולצרה? עכשיו, את זה מישהו צריך לחוש בזה. מישהו צריך לתת על זה את דעתו, ועגנון שם את זה שם. טוב. אבל איפה הקושי הגדול? ופה, בזה אני תכף אסיים ואני אחזיר. לא, תראו, זה כמו מסעית בירידה, זה אני לא מפריע. אבל טוב, כבר אני מפחד. אני כל הזמן מצנזר את עצמי, אז בסדר. אבל הבעיה האמיתית היא, שלפעמים הוא גם כותב פנים חדשות, וזה סתם, זה שגרה דלישנה, זה שגרת הלשון. השאלה היא תמיד, מתי אתה לא דורש דרשות של סרק? זה הקושי הגדול ביותר, כי הרבה פעמים אצל עגנון, וזה קורה לא פעם לחוקרים, הם כל כך מתלהבים, שהם גם מוצאים קוביות חמץ שהם לא חמץ, אתם מבינים, הם מוצאים מצות. וצריך נורא להיזהר. זה אחד הקשיים הגדולים שאתה קורא עגנון לדעת. אתם רואים, אני עושה תנועה כזאת כי זה
זה כמו ששואלים אישה כמה מלח לשים, אז היא אומרת כמה שאת מרגישה. זאת אומרת, כמה שאת מרגישה, זה הקושי הגדול. זה נכון, אבל רק צריך לומר, אנחנו עוד מעט ניכנס לתוך הספר אם נגיע אליו, אני לא יודע, אבל לא תראו, זה באמת, זה משחק אינסופי, נורא מהנה. תחשבו על הסיפור, שני תלמידי חכמים שהיו בעירנו, שאולי אחד הסיפורים המסוגננים ביותר והיפים ביותר שעגנון כתב, זה ממש שיא המלאכה שלו. עכשיו, ברגע שאתה יודע מה ההמשך של הטקסט, הציטוט התלמודי, אתה כבר יודע מה יקרה, שני תלמידי חכמים שדרים בעיר אחד ואינם נוחים זה לזה בהלכה, אחד יגלה ואחד ימות. זאת אומרת, רק צריך ללכת לגמרא ולהבין מה, ועגנון מיד מתגלה. העניין הוא שהוא מתגלה בתחתיות כפולות וכפולות וכפולות, ומתחת לכל תחתית יש עוד תחתית ועוד תחתית. וחיים צודק, למרות שלא תמיד צריך לכוון לדעתו של עגנון. אני אומר את זה בזהירות. לפעמים אפשר להגיד, יכול להיות שהוא לא התכוון לזה, אבל הדברים יש... אז אתה רוצה להגיד שאין בעל הנס מכיר בניסו. זה נכון. עגנון בעצמו... לא, תראו, אנשים מניחים משהו בעולם, סופרים. דרך אגב, גם כשהוא, אני הרי... זה יחסים מתוחים, אני חוקר גם אותו, זאת אומרת, הוא... כל דבר, כל מה שהוא אומר משמש כראיה נגדו בסופו של דבר, אבל אני חוקר אותו, והרבה פעמים... אתה רוצה להגיד שאנחנו כמו בפרקליטות עכשיו? אתה אמרת לי, בחדר שם אתה לא מכניס פוליטיקה, ואז אי אפשר לסמוך עליו, אבל... אני נכנסת לבד. לא תחסום שור בדישו, אבל... סופרים לא תמיד, אני אגיד את זה בזהירות, הם לא המבקרים הכי טובים של עצמם. הם לא תמיד יודעים, זאת אומרת, צריך לזכור, וזה אחת, על אחת כמה וכמה נכון לגבי עגנון, שעגנון, הדומיננטיות שלו היא סרסנית. זאת אומרת, הוא הרבה פעמים מסרס את חוקריו. מרוב שאתה רוצה למצוא חן בעיני עגנון, המדומיין הזה, האבא הגדול, ולהביא לו מתנה יפה, זאת אומרת, למצוא את הציטוט שעגנון, את הגמרא הזאת שהכל נשען עליה, כשקוראים ניתוחים של עגנון, אני אומר את זה בשיא הזהירות, אבל כשקוראים ניתוחים של עגנון, ואם נגיע, למשל, הכלב בלק, הכלב בלק מתמול שלשום, שאני אגיד עליו, קודם כל, זה הדמות הכי נחקרת בספרות העברית כולה. זאת אומרת, הדמות הכי נחקרת בספרות העברית כולה הוא כלב. אין ספור מאמרים, טוכנר וקורצווייל וברזל ושקד ומיכל ארבל וחיים ברס ושווייט, כולם עסקו בחידת הכלב הזה, והכלב הזה, נבח מסכן, הגיע לתוך הזה, והוא הדמות הכי נחקרת בספרות העברית כולה. תחשבו על הדבר הזה. עכשיו, עגנון הוא כמו בסרטים המצוירים, אתם מכירים את זה שמישהו רץ, ואז כדי שהאויבים לא יתפסו אותו, הוא מסובב את השלט כדי שהוא יפנה לשמאלה במקום לפנות ימינה. עגנון הוא כזה, הוא אומר לך, אני הייתי מציע לך ללכת לשם. והוא בכלל התכוון לכיוון ההפוך. כי עגנון לא אהב לעזור לחוקרים שלו, הוא אהב להקשות עליהם. ובהרבה מאוד מקרים צריך לומר, עגנון לא הבין עד הסוף מה הוא עושה, וטוב שכך. משום שהוא סופר, הוא לא חוקר, הוא לא מבקר. חוקריו ומבקריו ראו דברים אחרים, ולפעמים צריך ללכת אל מול הדבר הזה. זה הקושי הגדול עם עגנון. עגנון הוא כל כך דומיננטי שקשה לנו ללכת נגדו. או, לא, כלומר, לא נגדו, אבל למולו. למשל, הכלב בלק, אני לא יודע אם הוא הבין עד הסוף. אתה תגיד לי, אם הוא הבין עד הסוף, מה הוא עושה שם? אבל הוא שתל פצצה בתוך הספרות. תראו, אני אגיד את זה כך. עגנון לא רצה לכתוב... השאלה איך אתם מסתכלים על תמונות של שום. האם זה ספר על הגירה? אז זה ספר על הגירה. מה קורה לאדם צעיר שעוזב בית והולך למקום אחר. תמול שלשום הוא גם סיפור נורא מעניין מה קורה לאדם שמחליט שהוא יותר לא דתי והוא מפסיק לקיים מצוות.
זאת אומרת, יש לו תיאור שם, הוא אומר, הוא תלה את תפיליו על יתד. כשכתוב, תלה את תפיליו על יתד, מי שמכיר, זה מאמר בגמרא, שמי שתלה תפיליו על יתד, יתעלו לו חייו מנגד. יתעלו לו חייו מנגד. עכשיו, אבל יצחק חומר, אומנם מפסיק לקיים מצוות, אבל יצחק חומר עדיין חי בתוך החוקים הפנימיים של הקהילה הדתית או של המסורת הדתית שהוא צמח בתוכה. ולכן הטרגדיה של חייו, שבסך הכל יש לו איזה פלירט עם סוניה, והפלירט הזה הוא פלירט, השאלה היא מה, בעיני סוניה זה פלירט. היה נגמר, הוא לא מעניין אותה בכלל, איך אומרים, מחקה אותו מזה. בעיניו הוא כאילו נשא אותה לאישה, הוא כאילו מחויב כלפיה, הוא כאילו מחויב גם כלפי זה שהוא בעצם במרכאות לקח אותה מהחבר הכי טוב שלו, מידידיה רבינוביץ'. ואז בעצם יש כאן מעשה שלא יעשה, ואז כשהוא רואה את רבינוביץ' ברחוב ביפו, ואת זה כותב יעקב כץ, ההיסטוריון, הסוציולוג הדגול, כמה פעמים כתוב אותו אבון. אותו אבון, כשאתם יודעים איפה המקור שלו בתלמוד, זה חטאו של דוד עם בת שבע. זאת אומרת, הטקסט הזה הוא, אז עכשיו, האם הספר, האם תמול שישום, זה סיפור על זה שבעצם אי אפשר לעשות חילוני. זאת אומרת, זה כמעט בלתי אפשרי. אתה יכול להפסיק לקיים מצוות. אבל את החוקים הפנימיים של העולם הזה, אתה לא ביטלת. האם זה הנושא? יש גם כמה נושאים, והוא בעצם רצה להראות את העניין הדמוני של הקיום בארץ ישראל. והעניין הדמוני, לכן הוא בונה את זה על כלב. הוא לוקח את הכלב, אבל לפני כן אני רוצה להגיד לכם, הסיפור מתחיל במילים כשאר אחינו, אנשי גאולתנו, בני העלייה השנייה, הניח יצחקו וכו', אנשי גאולתנו. כעבור כמה 600 עמוד הוא כותב, ואחינו שבאומבוני ובזה, שהם אנשי, איך הוא כותב שם? לא הבנו את הספר. אנשי סגולתנו. תשימו לב, בין המילה גאולתנו לסגולתנו, כל הספר מתנהל. אתם הייתם אמורים להיות כאן העולים של העלייה השנייה, שאתם באמת מחזיקים את עצמכם, מוישה גרויס, ואתם חושבים, אתם באמת באתם לגאול, לא לגאול אדמות, באתם לגאול את האדם היהודי ממצוקתו. את זה נכשלתם. אבל גם הוא נכשל. ודאי. זאת אומרת, אתה חושב... לא, כי אז הוא אומר, רק דקה, הוא אומר אנשי סגולתנו. זאת אומרת, אתם אנשי סגולה, אתם באמת חבר'ה רציניים והראיתם ואתם יודעים, אבל גאולה לא עשיתם. עכשיו, בשביל... זה ההיגיון ש... ומי שבעצם מייצג את הדמוניות של חוסר היכולת לממש, זה הכלב בלק. והוא שותל אותו... בלב ירושלים החרדית. זאת אומרת, אצל עגנון, ויכול להיות שחיים יסכים איתי ויכול להיות שלא, אחת התמות שחוזרות בהרבה מאוד יצירות אצל עגנון, זה השאלה כמה רחוק אדם יכול לברוח מעצמו. זאת אומרת, מהמוצא שלך למשל, אם אני חוזר רגע לשני תלמידי חכמים שהיו בעירנו, או סיפור פשוט. סיפור פשוט כולו עוסק בשאלת האם אני יכול לרמות את הגורל של עצמי. האם אפשר לחרוג מהמעמד, מהקבוצה, מהשייכות, מה יותר חשוב, נישואי כסף או נישואי אהבה, הניסויים הנכונים לעומת... והטרגדיה היא אצל עגנון, ולכן כולם שמה... תחשבו... סליחה שאני קופץ מסיפור לסיפור. אחד הסיפורים לכאורה התמימים ביותר של עגנון, זה שמלמדים בבתי הספר, כי זה כאילו נקי. כן? תהילה.
זה אחד הסיפורים הכי נוראיים שעגנון כתב. סיפור נורא וקשה על ילדה שהחליפו לחתן בליל כלולותיה. זאת אומרת, היא הייתה אמורה להינשא למישהו ובליל הנישואין, זה מתבסס על סיפור חולדה ובור, יש שם ממש דיאלוג שלם, אבל עגנון מצליח לעטוף את זה. צדקת אחת, תדעו לכם, ככל שהפתיחה של עגנון, וחיים, זה אני חושב שלמדנו ביחד, ככל שהפתיחה היא ראית יותר, הסיפור נורא יותר. זאת אומרת, לפני שלושה ארבעה דורות שהייתה תורה חביבה על ישראל וכל עיסוקם של ישראל בתורה, ואז מתחיל סיפור שאין לו לא ענייני תורה ולא זה, אלא קנאות, צנאות, מתחים וחרדות. וגם את הסיפור של תהילה הוא כזה, זאת אומרת, עגנון עוטף את עצמו, והוא בוחן פעם אחר פעם, ויצחק קומר זה ממש ניסוי בתנאים, במעבדה ענקית, מעבדת ארץ ישראל של העלייה השנייה, האם אדם יכול לברוח מגורלו, ששם גם משתלב הסיפור של עגנון עצמו. זאת אומרת, הרי עגנון היה מעין דבר שכזה. כמה הוא עצמו יכול לברוח מגורלו, נגיד. וחיים אומר את זה מאוד יפה בספר, האימא בתמול שלשום היא האימא של עגנון עצמו. והסיפור של עגנון, אולי חיים ירחיב על זה לרגע, על מתי עגנון עלה לארץ. תראו, זה כל כך עצוב. אם אתם לוקחים את הביוגרפיות שעגנון סיפק, ויש כמה מקומות, מעצמי אל עצמי, הוא אומר, כמה פעמים הוא אומר שהוא עלה ב-1907, וכמה פעמים הוא אומר שהוא עלה ב-1909. הוא עלה ב-1908. יש הוכחות, יושב כאן... יושב כאן שלמה צוקר, ואנחנו ראינו בארכיון עגנון עם רפי, ראינו את המסמכים. יושב כאן הרב ג'קי סאקס, זאת תפוסת שהוא גם מכיר את הדברים מקרוב. עכשיו, הוא עזב, אמא שלו מתה, והוא עזב את הבית כשהייתה מאוד חולה, והוא נטש את הבית כשהיא שוכבת על ערס דווי. אז אם הוא עלה בשבע, אז זאת שהיא הייתה בריאה. אז אם הבריאה אתה יכול לעלות. אם הוא עלה בתשע, האמא כבר מתה, אז אתה גם יכול לעלות. ורגשי האשמה הנוראים האלה מלווים את הרומן, את הרומן. תראו, עכשיו אני לא בא בביקורת על עגנון. אנשים צעירים ואנשים זקנים, כולל עבדכם בלמדכם, אנשים עושים כל הזמן טעויות. השאלה היא האם, ובמקרה הזה, הוא מנסה לטשטש. על זה כבר כתב פלק מאמר, ויש, תראו, הכל טופל. הכל טופל, כי הוא בנה מיתוס. הוא בנה מיתוס שהוא מת, הוא נולד בתשעה באב, שזה השמיני לשמיני 1888. תבדקו בלוח, זה לא עובד. לא יוצא. לא עובד. אבל אני לא בא, אני לא ועדת הביקורת של ההסתדרות. אני לא בא לבדוק אותו. עגנון במידה מסוימת רצה שסיפורו שלו יהיה סיפורה של האומה. דרך אגב, זה נכון גם לגבי עמוס עוז, מי שיקרא את סיפור על האבא בחושך. סיפורו של, ולכן התאריכים הם סימבוליים. ל"ג בעומר, תשעה באב, אלה תאריכים שמסמנים את תחנות תנועתו של עגנון לארץ ישראל, משום שהוא ראה בסיפור שלו את סיפורה של האומה. זאת אומרת, האומה מתגלמת דרך גופו שלו, ולכן התחנות הללו. והספרות, דרך אגב גם אצל עמוס עוז וגם אצל אחרים, בוודאי אצל חיים, מאפשרת לתקן את מה שהחיים לא יכולים לתקן בעצמם. זאת אומרת, בספרות אתה מתקן את מה שהחיים כבר, את מה שהחמצת בחיים. הוא אומר את זה כאן מאוד יפה לגבי אמו של עגנון, את המעוות, אני קורא מעמוד 187, שהיוות עגנון בחייו הוא תיקן כביכול בעשייתו הספרותית, ובתמול שלשום עלה יצחק קומר לארץ ישראל רק לאחר שמלאו ימי אבל אמו. זה נורא עצוב הדבר הזה, כי כמובן הספרות לא יכולה לתקן את זה.
היא רק חושבת שהיא יכולה לתקן את זה, היא לא יכולה לתקן את העוולות הללו, אבל יש איזה מין פנטזיה, שכמו באיזה מין אלכימיה, אנחנו נוכל להפוך את הטרגדיה לזהב. והוא מנסה לעשות את זה עם יצחק קומר. ובעצם לחפות או לחסות, דרך אגב, עגנון היה מאוד מאוד סודי ביחס לילדותו ובייחוד ליחס לאמו. את אביו הוא מזכיר, את אמו הוא כמעט לא מזכיר. כן, זה לא פשוט. אנחנו, אני חושב שג'פרי היה אז, כשחשפו את המצבה שהוא כתב את ה... נכון? יום למחרת. יום למחרת חשיפת המצבה בבוצ'אץ'. אגב, היום אתם מבינים שזה כבר אין בוצ'אץ', אנחנו לא יכולים לנסוע לבוצ'אץ', זה שם באזורי הקרבות. באזורי הקרבות, באוקראינה. אבל זה, זאת אומרת, אני חושב שאין לי מה להוסיף כרגע. מה היה יום למחרת? אני רוצה... מתוך תמול שלשום, תראו, את הספר הזה, תמול שלשום, מחזיק מחצית מהספר, פחות או יותר. זאת אומרת, זה מסע מאוד. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על המסעות של חיים באר, כדי, בעקבות עגנון, כדי לעבור לדעתי לאחת היצירות ששם המפגש בין חיים באר לבין עגנון הוא המשמעותי ביותר, וזה העניין, הנובלה הדהנה. שאני כבר אגיד עליה משהו. אבל חיים באר הוא בלש. זאת אומרת, יש איזושהי הנחה שעומדת בבסיס העבודה המחקרית שלו, שאפשר הפנטזיה או הרצון לזהות היסטורית הדמויות שעומדות בבסיס הדמויות של עגנון, את האירועים, את המהלכים, את מי הוא מי שמה, מה קרה בכל מקום, איך אפשר לברוא את העולם. כן, הוא לא הראשון, תחשבו על אברהם הולץ למשל, בהכנסת קלה. הרגע רשם. תראה, אני עבדך הנאמן, אני רק עוזר לך לרשום דברים. זה לא, אבל המשאלה הזאת, עגנון היה היסטוריון רציני מאוד, הוא ידע המון, הוא הכיר המון דמויות, הוא היה אובססיבי. על גניאולוגיות, הוא אמר לחיים באר את המשפט הידוע, חייב אדם לדעת את ייחוסו לפחות עד אדם הראשון. הדבר הזה פוגש את חיים באר בשלושה צירים. א', שהם סותרים דרך אגב. אחד, כחוקר. אנחנו החוקרים, אני חוקר, זה קל לי הדבר הזה. אנחנו מתבוננים על מושא המחקר שלנו ועושים ניתוח. אנחנו בשביל זה צריכים להרדים את, כן, את החולה כדי לא להכאיב לו. אבל זה ציר אחד. הציר השני זה הציר שהוא סופר. עכשיו צריך להבין שזה שני צירים סותרים, כי כשחיים מגיע לתוך היצירות של עגנון כסופר, הוא מגיע עם מסעית. זאת אומרת, הוא מאמיס. והוא מעביר מעגנון אליו, הוא מנהל דיאלוג עם עגנון, הוא לוקח. והציר השלישי זה הציר המשותף לשלושתם, זה התשוקה הביבליופילית שיש לשניהם, התאוות הספרים הזו, מהדורות ראשונות, כתבי יד, עותקים נדירים, כל מיני דברים כאלה, חיתותים ושיתותים בחנויות ספרים. זה לא סתם שהמפגש הראשון ביניהם היה בחנות ספרים. היחיד, היחיד. נו, אבל מה הראשון? הראשון והאחרון. אז הוא היה בחנות ספרים, משום שזה מרחב המחיה, או המקום שבו שניהם פורים, והדבר הזה בא לידי ביטוי, נגיד, בניתוח של הנובלה הדהנה. אנחנו, הנובלה הדהנה שיש לי נמצאת כאן, קובץ הדהנה, היא מין סיפור שעוסק בגרמניה של מלחמת העולם הראשונה, גרמניה החרבה, המפורקת והרוסה, והגיבור, כמו עגנון עצמו, לחוד בגרמניה. הוא לא יכול לצאת ממנה ואין לו לאן ללכת, והוא לחוד בגרמניה. והוא עורך מסע שהוא נע בין העולם הגרמני לבין העולם היהודי. זאת אומרת, בין תיאור העולם הגרמני
על הדמויות שהרכיבו אותו, על מוראות המלחמה, לבין העולם היהודי, והוא עושה אנלוגיה בין הדברים. ומה שחיים עושה זה בעצם מקים את העולם הזה מחדש, את עולם הספר של אזור לייפציג, הוא מקים אותו מחדש, וכל הדמויות מקבלות שמות וחיים מחודשים. חיים הוא היחיד בתוך חקר עגנון שמסוגל לעשות את הדבר הזה, כמעט, בעוצמות האלה. תראו, אני רוצה להזכיר את חיים חברי הזכיר את אברהם מולץ. אני חושב שהוא הסתלק לבית עולמו לפני, אני חושב שהשנה, נכון? כן. שנה כמעט בדיוק. כן. הוא הניח אחריו כתב יד שהוא מפענח כל שם בכל דמות בתמול שלשום. הוא עשה את זה בהתחלה להכנסת קלה, וזה השתכלל בצורה כמעט הייתי אומר מטורפת בכתב יד, שאני התחננתי לפניו, אמרתי לו, אברהם תגמור עם זה, די, מה שאתה יודע. אבל זה מונח, זה בעבודה אני מקווה. תקווה. בתקווה, אתם מבינים? העניין הוא שעגנון לוקח את המציאות והולש אותה לפי צרכיו. המציאות זה לא ספר היסטוריה. פה היה לנו הוויכוח הגדול לי, להולץ ולי. אני אמרתי שהוא לוקח דמות אחת והוא מתחיל ללוש אותה ולהכניס לתוכה דמות אחרת. כי הדמות היא לא אחידה. אני אתן לכם דוגמה. האיש החיובי ביותר ביצירות של עגנון זה דמות בשם מנחם העומד או מנחם כערב. מנחם העומד או מנחם כערב הוא דמות שמופיעה בתמול שלשום. והוא התעקש שהוא ימצא מי זה. ואני אומר לו, אין אדם כזה, כי בהתחלה חשבנו, האם זה ביאלובלוצקי, אז זה לא מתאים לביאלובלוצקי, לרב שמואל ביאלובלוצקי, האם זה מתאים לרב קוק? לא. אתם מבינים, הוא יוצר דמות סינתטית במובן הזאת שסופר בונה דמות סינתטית במובן שהיא עשויה מחומרים, וזה הגאוניות שלו. שהוא מתעתע. תראו, כל הסיפור עם עגנון זה יכולת לתעתע בקורא, שאתה כבר נדמה לך. אני אתן לכם דוגמה. האם עגנון העריץ את הרב קוק או לא העריץ את הרב קוק? וזה נושא שתלמידה שלנו כן. ישבה וכתבה עבודה, אמרתי, את תכתבי, והיא בת גדולים וחכמה מאוד, והיא בנתה דמות חיובית מאוד. ואז לקחתי אותה לטקסט העגנוני והראיתי לה איפה עגנון חותר תחת הדמות. זאת אומרת, בואו נגיד ככה, זה שהרב קוק היה בעיניו אישיות ענקית, שהוא אומר שהוא אחד מהחרשים, ארבעה חרשים, הוא ורופין וברל קצנלסון ותכף אני זוכר בעוד שם אחד. ברנר. אבל כשאתם מתחילים לפרק, אתם רואים שיש לו הסתייגויות, וההסתייגויות הן פתאום מקבלות נפח. זאת אומרת, הוא גליציאנר, מי שרוצה להבין את מה שהם מתכוון. זאת אומרת, זה מעולם, חוץ ממנחם כעומד, או מנחם הרב, או שזו דמות מושלמת, היחידה בכל כתיבה. אני אגב רוצה עוד לכתוב עליה, ואני עוד אין לי, אני עוד לא יודע איך לעשות את זה, אבל אולי, אם הכל ישבוך, הוא ייתן לי בריאות, נאורה מעליה ומה שצריך, כל מה, אתם יודעים הרי גם מה צריך. אז, אבל מנחם כערב הוא דמות חיובית. על כולם יש לו ביקורת. נכון, אבל צריך גם לזכור, יש לנו ציפייה מעגנון שיהיה עקבי, למשל. הוא לא עקבי. זאת אומרת, כמו הרבה מאוד, כמו רוב בני אדם שהם לא עקביים, גם עגנון כסופר הוא לא עקבי, ונגיד המחויבות שלו למקורות ההשפעה שלו, למי השפיע עליו, למי הוא למד מה,
הם משתנים מטקסט לטקסט. תקחו למשל את הטקסט, אחד הטקסטים המכוננים של עגנון, וזה זכייתו בפרס נובל. כן? אחרי הרמב״ם אף אחד לא השפיע עליו. הוא לא קרא כלום. זאת אומרת, אין ספרות עברית חדשה. אני מהביניים. איפה ברנר? עכשיו, הרב קוק, ברנר, ברל, כל האנשים הללו פתאום נעלמו וכלא היו. זאת אומרת, והוא אומר, מאז אני לא קראתי שום דבר. עכשיו, ברור שהוא קרא, ולא ניכנס עוד פעם לפרשה שנתחנה עד דק אצל עגנון, זה עניין קפקא. כן קרא קפקא, לא קרא קפקא. אסתרלן הייתה מקריאה לו קפקא לפני השינה, והוא היה מסב פניו ממנה ולא היה מאזין. כן היה מאזין. ספר המעשים שייך לקפקא, לא שייך לקפקא. הדברים הללו הם לא עקביים, וגם עגנון, וצריך לומר, במידה מסוימת הוא למד את זה מחזל, שלמדו את זה מהמקרא. כשאתה מאדיר דמות, אתה ישר חותר תחתיה גם כן. זאת אומרת, ההדרה של, נגיד, הרב קוק, בדיבור הישיר, הוא יחתור תחתיו בדיבור העקיף שלו. זאת אומרת, הוא יבנה דמויות שחותרות תחת אותה אידאליזציה שהוא עצמו יצר, כי הוא מבין שדמויות שיש סביבן רק אידאליזציה, הן דמויות לא מעניינות. תחשבו למשל, אני סתם אומר קודם תחשבו למשל, אבל כי אנחנו מדברים בינינו, זה כמו השיחות טלפון ב-12 בלילה. היה סיפור שאני התייסרתי איתו, אני עדיין מתייסר איתו הרבה מאוד, וזה עזריאל משה שומר הספרים. לכאורה זה סיפור נורא יפה, שחוקרים מסוימים חושבים שהוא כתב על גיסו, דרך אגב. משה מרקס. זה סיפור נורא על אדם שהייתה לו תשוקה לספרים, אבל הוא לא יכול לקרוא אף אחד מהם, כי הוא לא יודע לקרוא, אז הוא יודע רק את הכותרות של הספרים. והוא אוסף אותה. עכשיו, סיפור נורא יפה, כמו אצל עגנון, זה עניין התחתיות הכפולות, נכון? סיפור על סבל. גיסו היה אספן ספרים גדול מאוד, אבל הוא לא יכל לקרוא אותם. עכשיו, ג'פרי סאקס, אני, הזקנה כבר התחילה. יוסף, צריך לומר. יוסף, כן. עגנון השיג ספר שיש ממנו אולי שני עותקים. והוא מכר את הספר לגיסו שהיה אספן, כי הוא היה צריך כסף. וזה מנקת רבקה, נכון? כן. עכשיו, מה סופו של אותו עזריאל משה? רגע, מה סופו של הספר הזה? שהוא הגיע לספרייה של ה-JTS, והייתה שם שריפה. כן. אז אתם מבינים איך שהכל, הסיפור הולך ונתחן, הולך ומשתלב, הולך בתוך החיים. זה הרי אולי הדברים הכי מרתקים. כשאני שמעתי את זה, או חידוש אחר שלו, שהוא מצא, של ג'פרי, שהוא מצא בספר איזה סימון בעיפרון שממנו אנחנו לומדים איך, מה עגנון התכוון בסיפור מסוים. זאת אומרת, זה לא נגמר. העבודה הארכיונית היא היום אולי אחד הדברים הכי חשובים, ואני שמח שזה לא, שיש, איך אומרים, יש שומר הספרים האמיתי, מה שקרה. כן, דרך אגב. לא, אני רק רוצה להגיד שמפעל המחקר, אני אגיד משהו ואולי גם חיים יגיד על זה, יש רנסנס היום מסוים בחקר עגנון. יש רנסנס, אני כמי שנמצא באוניברסיטה, פתאום סטודנטים וסטודנטיות רוצים לחזור לעגנון. עכשיו, זה קשור לתהליכים סוציולוגיים רחבים יותר, מאיפה באים החוקרים, בתי הגידול, היכולת להבין ולקרוא מקורות, והיכולת להבין את העברית של עגנון, וגם העובדה ששואלים פתאום שאלות חדשות על עגנון. עגנון ואקולוגיה, עגנון ומגדר, שאלות נהדרות, נהדרות. זאת אומרת, צורתו של עגנון המסורתית, שהמחקר שלו היה מחקר מסוים מאוד, סוציולוגי, היסטורי, ביבליוגרפי, פתאום מקבל גוונים חדשים. מרכז המחקר שיש בבית עגנון, שיוסף מנהל אותו, הוא כלי עבודה
נהדר עבור כל מי שעוסק בחקר עגנון. צריך להזכיר כאן עוד דמות אחת שהייתה לפניו והייתה בספרייה הלאומית, וזה רפי וייזר. אני חושב ששמו של רפי וייזר הוא באמת שם אחד יחיד ומיוחד. הוא מונה על ידי שולם ועל ידי גדולי האוניברסיטה להיות אחראי על עיזבון, על ארכיון עגנון, והוא ידע מה לעשות עם זה. וישבו שם, ישבה חבורה של חכמים ונבונים והיו מסביבו, וזה גם מאפשר את מחקר עגנון, כי למשל רפי הראה לי איך מטקסט מסוים שמצאנו בארכיון צמח שירה מצד אחד וצמח קשרי קשרים מצד שני. כן. אותו, זה שני טקסט, הוא לפעמים לקח טקסט שהוא כתב אותו והוא פרק אותו והוא משך אותו לשני כיוונים והוא הפריד ביניהם. וזה דברים, כי ישנה שם בטיוטה ההיא כבר ישנה אנריאטה של שירה. כן. ואלה דברים מרתקים. מחקר עגנון לדעתי יש, זה נכון שיש בו רנסנס. אני רוצה אבל להגיד עוד משהו, כאילו שלא אמרתי מספיק, אבל לא תשמע, באו לשמוע אותך. עגנון משנה את דעתו על כמה דברים. אני אתן לכם שתי דוגמאות. את עיר הולדתו מלכתחילה הוא לא סובל, והוא קורא לה שיבוש. זאת עיר משובשת, ובאמת, ובסיוון נודע לו על חורבנה של בוצ'אץ'. ואז הוא כותב, אחרי שנה מתפרסם סיפור קצר במוזניים שנקרא הסימן. כן. ולימים הוא מרחיב את הסימן ומופיע באש והעצים, שזה ספר האחרון שהוא הוציא בחייו. והמפעל הכי גדול של עגנון זה עיר ומלואה. זה ספר שאי אפשר לגמור אותו. הוא עיר ומלואה. תראו, באמת, מי שהיה בבוצ'אץ' יודע, זה איזה שטטל קטן בגליציה, לא במיוחד חשוב. ואיך הוא הפך אותו לעיר והם בישראל, עיר לעולם ומלואו, לעיר ומלואה. זאת אומרת, אנחנו רואים שינוי של יחס. הדבר הדומה הוא היחס לירושלים. ירושלים, כאילו על השטר של עגנון, ירושלים, והוא אהב את ירושלים וכו' וכו'. תראו את התיאורים של ירושלים בתמול שלשום. בתמול שלשום. הירידה, זה הכל יורדים שם. הירידה בתמול שלשום, זה נראה עם כל החלקאים והנתקעים וילדים שמנגבים עם הסמק שלהם את הפנים, באמת נורא והיום. ואז ירושלים העתיקה, העיר שחוברה לירדיו, הופרדה לירדיו ב-48 בתשח, ואז הוא מתחיל לכתוב אחרת. אז אתם רואים שהשינוי כבר מופיע בתהילה, ובספר הרציני הגדול שלא מספיק נותנים עליו, הציבור לא נותן עליו, לפנים מן החומה, זה קריית מלך רב. הוא הולך עם לאה זה בתיקון חצות, יש הרי רחל ולאה. הוא הולך עם לאה ולאה שזה נשמתו, והוא מראה לה את הבית, בית האלוהים וכו'. אז האיש עובר דרמה, ואני חושב שאחד הדברים שמחקר עגנון העתידי צריך לברר את השינויים שמתחוללים, כי אין לנו הרבה סופרים שחיו כל כך הרבה שנים וכתבו ברצף כזה רב. ברנר חי עד 40, מאלף עד מם, וביאליק השתתק מאוד מוקדם. 63, כן. לא, והוא גם לא כתב כבר. כן. ועגנון כותב וכותב וכותב, ולכן תראו, יש לנו את שירה שאנחנו לא מצליחים לפענח לאן הספר הזה הולך. ואת חנותו של מר לובלין שאנחנו גם לא מבינים מה בדיוק היה צריך להיות שם. אז יש כאן, יש עוד... תראו, יש חידות. עגנון, בקשר למה שחיים אמר, למשל חידת השואה אצל עגנון. אחד הדברים שכל החוקרים יודעים, שעגנון לא מדבר כמעט באופן ישיר אף פעם על השואה.
אין, זה לא, הוא לא מדבר על העניין הזה, ואז הוא, אבל הוא כותב אותו, ופולין משתנה, היא הופכת ממחוז קונקרטי. זאת אומרת, פולין, גליצי, עיר הולדתו, שיבוש, בוצ'אץ', הופכים ממחוז קונקרטי, זאת אומרת, מעיירות קטנות, מתונפות לעתים, בתים מתים ליפול, יהודים שמסתובבים שם, הם הופכים למחוזות חפץ, להרי אלוהים כאלה גדולות, והוא כותב את ירום, הוא בעצם, הוא מדבר על הדבר מבלי לדבר על הדבר. זאת אומרת, צריך לשים לב, אצל עגנון, כשהדברים משתנים אצלו פתאום. נגיד, את עד הנה, צריך לזכור שהוא כתב אחרי הקמת המדינה, הוא כתב ב-52 את עד הנה, אם אני לא טועה. והיחס שלו, הוא אומר בעד הנה, למשל, יהודים וספרים, הפיזור יפה להם. והוא כותב את זה אחרי השואה, והוא כותב את זה אחרי הקמת המדינה. זאת אומרת, דיברנו על זה בדיוק לפני שנכנסנו, עגנון לא כותב ישירות על המדינה. כן, הוא כתב את ספר המדינה, זה לא הדבר פרקים, פרקים מספר המדינה. כן? זה מלא סטירות והומור, אסקנסקי ואסקנוביץ' וככה וככה, בשביל וקליפת התפוז וכל מיני דברים כאלה, אבל הוא לא רוצה לכתוב על הדבר הזה ישר, אז הוא כותב על זה מהצד. עד הנה במידה מסוימת זה תגובה לשני הדברים הללו. אני רוצה להגיד לכם, היה לי מורה ושמחתי שקראו לו נחום אריאל. נחום היה בנו של הרב יצחק אריאלי, שהיה בעל עיניים למשפט מישיבת מרכז הרב בשעתו. ביתו, רק שתבינו על הגניוס היהודי, איך הוא מתנהיה, יעל וילנר, השופטת בית המשפט העליון, היא ביתו של נחום, היא נכדתו של יצחק אריאל. ונחום היה בן בית אצל עגנון, זה לא עשה לו טוב, אני מוכרח להגיד לכם. אבל הוא היה, זכיתי שהיו כמה אנשים שלימדו אותי עגנון. אחד מהם היה נחום אריאלי, אחד מהם היה יונה פרנקל, שהיה תלמיד חכם עצום, ורפי וייזר, עליו השלום. הם כבר שלושתם אינם. ואני יכול להגיד לכם, נחום יום אחד, הוא היה נפגש עם עגנון פעם בשבועיים. הוא היה בא אליו, הוא היה בן בית אצלו. ועגנון מאוד אהב אותו בזה, ויום אחד הוא בא והוא אומר לי, עגנון דיבר איתי על השואה. אתם יודעים מה זה שואה? על השואה. הוא אמר, השואה, זה ההיסטוריה של הגרמנים. הם צריכים לחקור איך הם הרגו ואיך הם שחטו ואיפה הם עשו את זה. אותנו זה לא מעניין. הקורבן לא מעניין, לקורבן לא מעניין אם הרגו אותו עם חרב או הרגו אותו עם גז. אם לקחו אותו כך או לקחו אותו כך. מה שאותנו מעניין זה מה אנחנו איבדנו שם. מה עבד לנו שם. מה הפסדנו כתוצאה מהקטסטרופה האדירה הזאת שהייתה. מה קרה לבית ישראל. ולכן עגנון לא רצה לכתוב ישירות על השואה. א', הוא לא היה שם, ב', הוא לא כתב מעולם על מאורעות מרכזיים. כן. קחו למשל, אני בספרי החד פעמי והבלתי נשכח, שראוי שתקנו אותו, כדי לעשות יחסי ציבור, אני עושה. היה פולמוס גדול מאוד בעולם החסידי, שזה גרם להרוגים, והרגו שם, ורצחו שם, הכל היה שם. זה פולמוס סנסה דיגורה. בין שתי תפיסות עולם בחסידות, בין רב חיים מצאנז, שהיה תלמיד חכם עצום, ויהודי ככה צולע ובטלן במסכן, לבין רבי ישראל מרוז'ין וצאצאיו, כל בית סדיגורה, ודוד אסף כתב על זה מחקר מאוד חשוב. ועגנון, שהיה חלק, הוא שמע את זה מאבא שלו. הוא נולד כמה שנים אחרי שהפולמוס נגמר וזה רתח בבית. הוא לא כותב על זה, אפשר היה לכתוב על זה רומן. לא כותב כלום. יש לו רק סיפור אחד של דרכם ליטול ואין דרכם ליטל. שזה סיפור סאטירי מאוד.
אבל זה בשוליים של השוליים, חסידים נוסעים ברכבת. זאת אומרת, עגנון, אני בעניין הזה, אני חשוב לי להגיד לכם, עגנון לא היה צריך מתפיסת עולמו לכתוב על השואה. הוא לא היה שם. אתם רוצים לדעת מה היה בבוצ'ה? שתקראו בספר של עומר ברטוב, שאימא שלו נולדה בבוצ'אץ', הוא היסטוריון חשוב. אני, כן, אבל אני אגיד עוד משהו על הדבר הזה. טראומה קשה מאוד לכתוב באופן ישיר. זאת אומרת, כשאדם ניצב מול טראומה, שהיא גם משפחתית, צריך לומר, אצל עגנון זה לא רק, זה קהילתית, זה משפחתית, את הטראומה עצמה קשה מאוד לכתוב. התגובה אליה לרוב היא שתיקה. אנחנו מכירים את הדור הראשון, אנחנו מכירים את הדור השני, אנחנו יודעים שלטראומה באופן ישיר קשה מאוד להגיב וקשה מאוד לתאר אותה מבלי להיות נגיד מאוד גרפני, ניקח את קצטניק כדוגמה. ולכן את האזור השתוק, זה לא רק שהוא חושב שזה היסטוריה של הגרמנים וצריך לכתוב, יש פה איסורי מצפון, רגשות אשם. למשל, יש רגעים שזה מבליח בשירה, שצריך לעמוד בתור לסרטיפיקטים, כן להציל, לא להציל, וזה מבליח גם התחושות השם שהוא לא עמד בתור, שהוא לא רצה לעמוד בתור, שהוא שלח את אשתו לעמוד בתור, כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, קשה מאוד לכתוב את הטראומה, ואז מה שאתה עושה, אתה כותב מסביב לה. אתה עוטף את הטראומה וכותב מסביב לה, אתה מספר את הסיפור של אותו עולם שנעלם מן העולם, ואז אתה לא מדבר על הדבר עצמו באופן ישיר. עכשיו, עבור עגנון, מה שחי ממש, זה בוודאי נכון, זה גם סוג טיפה של רציונליזציה. זאת אומרת, זה המשיך. הוא לא יכול לכתוב, אני לא חושב שהוא יכול לכתוב את זה בכלל. אני לא חושב, א', אין לו מידע, אבל, והוא לא היה שם. אבל איך אפשר לכתוב את הדבר הזה? אי אפשר, מה הוא יכתוב? הוא לא יכול לכתוב על זה שום דבר. ולכן הוא עושה טרנספורמציה של כל הכתיבה שלו ומייצר אנדרטאות ענקיות ששם הוא מספר את הדבר שאפשר לספר אותו, כי את הדבר שאי אפשר לספר, אי אפשר לספר. ברופא וברושתות, אתם שמים לב איך אנחנו מדברים, אנחנו פשוט לא קופצים עניין לעניין אלא ממשיכים. יש למשל ברופא וברושתות, בהתחלה הוא מספר שהיה שם איזה רופא יהודי יקה שהיה מאוד מאוד מקפיד עם האחיות ועם החולים ועם כולם, ואחר כך בחצי שורה הוא אומר מה קרה בזמן השואה שהקלגסים, איך הם התעללו בו והם הרגו אותו. זאת אומרת, זה פתאום, זה מבליח. נכון. זה מבליח. יש כניסות מאוד מאוד קטנות, אבל בסופו של דבר מה שקורה שם, שזה מעצים את תחושת השליחות שלו. זה מעצים את תחושת השליחות שלו ואת הדחף הזה להציל עולם שאי אפשר להציל אותו. ולברוא אותו, לכונן את העולם הזה שאי אפשר להציל אותו. והוא עושה את זה בכמות הכתיבה שהוא כותב על העולם הזה, והופך את בוצ'אץ' למשל עצום לעולם שנעלם מן העולם. זו תגובה שעגנון יכול להגיב אותה. עכשיו, זה גם דוגמה לשיח מחקרי שעוד צריך לעשות אותו. צריך לעשות אותו בכלים הנכונים ובעזרת הידע הנכון, אבל זה נמצא שם. אגב, העניין המגדרי שחיים אמר, קחו למשל, יש הבלחות מאוד מעניינות, כמו הנשיקה הראשונה, שיש שם בחור, שזה בעצם בחורה, שהבת של האדמו"ר, שהיא עכשיו נזיר פרנסיסקני, שבא לבקר שם בערב שבת. או תיקחו למשל את אתמול שלשום, ששם הירשל, לא, איך קוראים לו? יצחק קומר, נבנה כבחור נשי מאוד. ולעומת זאת, סוניה, היא גברית מאוד, והוא מתאר ממש את הגבריות שלה. זאת אומרת שאנחנו כאן רואים תופעה מאוד, מאוד מעניינת, שיש, אני פעם הצעתי למיקי גלוזמן,
איך אומרים, שזה התחום שמעניין אותו, שינסה לבדוק את עגנון, אבל שזה צריך כלים, ומה אתה צוחק? לא, לא, בסדר, תראו, יש... הוא עסק בזה הרבה מאוד. לא בעגנון. לא. לא בעגנון, אבל יש... זה נכון, השאלות החדשות הן מאוד מסמכות. עגנון מתגלה במחצלות, למשל, כמה יודעים שעגנון היה גנדרן? עגנון היה גנדרן, קודם כל הוא היה אסטניס, הוא גם היה גנדרן, הוא אהב להתהדר בלבושו, הוא אהב את המשחקיות הזו, והכלים החדשים הללו עשינו לפני 3 שנים בערך, סדנה באוניברסיטת בן גוריון, וביקשנו לשמוע חוקרים צעירים יותר מדברים על עגנון, ופתאום יוצא עגנון אחר לגמרי מתוך, מתוך המקומות הללו. אבל אני רוצה לחזור רגע לחיים עצמו ולספר הזה ולעוד שכבה של חרדה. נחבים את האור כנראה שרוצים שאני אלך כבר. אנחנו רק התחלנו, אז זה אתם לא, אסף יסמן לנו, איפה אסף? אני אסמן, יש עוד רבע שעה. השבח להם. זאת אומרת, רק התחלנו, אבל בסדר. אבל אני רוצה לסמן עוד מקום. שנגיד רואים את החרדה הגדולה של עגנון, שהיא קיימת עוד לפני השואה, מהיעלמותו של העולם, וזה קשור לספריות. עגנון עסוק מאוד בספריות, ובהיעלמותן של ספריות ובשליטה בספריות. גרשום שולם מספר על המפגש הראשון שלו עם עגנון. עכשיו לא ניכנס מחמת זה שאסור ללכת רחיל על... ליחסים המורכבים בין גרשום שולם לעגנון, אבל זה היו יחסים מאוד מסובכים. שולם קינה בשליטתו הפנומנלית בטקסטים, ואמר לו, אבל כן, עגנון הוא מספר סיפורים, הוא לא אינטלקטואל, הוא אמר עליו כל מיני דברים כאלה. כדי לעשות מה שנקרא רווח תשימו בין עדר לעדר, אז הוא עשה קצת סדר שם. אבל הפגישה הראשונה שביניהם הייתה באופן לא מפתיע, ככה... שולם לפחות מתאר את זה בספרייה היהודית בברלין. ושם הוא רואה בחור צעיר עומד ומדפדף לא בספרים אלא בקטלוג של הספרים. וזה הוא בודק, שואל מי זה, אומרים לו זה עגנון שבובר אומר עליו שהוא הולך להיות הדבר הבא, הדבר החם הבא. ואז הוא שואל אותו מה אתה מחפש? והתשובה של עגנון היא אני מחפש ספר שאולי לא קראתי עדיין. עכשיו, צריך לשים לב, עגנון לא מסתכל על הספרים, הוא מסתכל על קטלוג הספרים שזה מנגנון השליטה בספרייה. עגנון הייתה לו תשוקה עזה לשלוט בספרים, וגם הייתה לו חרדה עצומה, שעד הנה זה דוגמה מאוד בולטת, ומפני אובדנם של ספרים, שנגיד חרדה שמתגלגלת לספר לפני המקום של חיים באר. זאת אומרת, עוד פעם, יש כאן מקום, אם רוצים... להבין את יחסו של עגנון למה שקורה באירופה ומה שקורה ליהדות אירופה יותר משהו, השינויים האדירים, ההגירה העצומה, ההיעלמות של קהילות, ההתפרקות של המבנה המסורתי של קהילות, לא צריך לשאול את השאלה הישירה, צריך לשאול את השאלה העקיפה, איך הוא מסתכל על זה, והוא מסתכל על זה דרך העלמותן של ספריות. כיוון שאנחנו הולכים כבר לקראת, אנחנו כבר אחרי מנחה ואנחנו... כן, אבל אנחנו באמצע נעילה, כן? פתח לנו שער, בעת נעילת שער. אני רוצה להגיד שני דברים שנראים לי, שחבל לי שאני לא אגיד אותם. מה דעתו על תפקידה של מדינת ישראל? מה דעתו על הפנומן הזה, המורכב, היקר, החד פעמי, המופלא, הטרגי אולי שלנו? ואני רוצה להביא את זה דרך שני ספרים שלו שבעיניי הם מהיותר חשובים. אחד מהם זה אורח נטל אלון, שעל הספר הזה בעצם הגויים נתנו לו פרס נובל. את פרס הנובל. את זה הם מבינים, שבן אדם שגדל במקום וחי במקום, חוזר והוא איש זר במקום.
תזכרו איך שהוא בא לשם והוא רואה את החילול, חילול יום כיפור שם על הנהר שעומדים במאשנים בבית המדרש. כבר הספר הזה נגמר בסיפור הבא, המפתח של בית המדרש. וכשהוא מגיע לארץ הוא מאבד את המפתח, אז מכינים לו העתק של מפתח כדי שיוכל להיכנס. והסיפור בסופו של דבר הוא חוזר לארץ ישראל, לביתו, למשפחתו, הוא חוזר לארץ ישראל. ויום אחד הוא מנקה את התרמיל והוא מוצא את המפתח המקורי, ואז הוא אומר, מה אני אעשה עם המפתח? אבל עתידים בתי כנסיות ובתי מדרשות שבחוץ לארץ לחזור לארץ ישראל. וכשהם יחזרו לארץ ישראל, גם בית המדרש של בוצ'ה שיחזור לירושלים. ולי יש את המפתח לבית המדרש. זאת אומרת, אנחנו מדינה בדרך. אנחנו מדינה שמחכה, חברה שמחכה, שבתי המדרש יום אחד יגיעו, אני, יש לי את המפתח. זה, תבינו את ה, את ה, הייתי אומר, את מידת האחריות או תפיסת האחריות שלו לגבי תפקידו. הוא בא למפתח. אבל בתי המדרש עוד לא עלו. הם יעלו, אם ירצה שם, הם יעלו, יום אחד הם יעלו. אותו דבר קורה בעדנה. הוא הרי כל סיפור עדנה הוא חי בברלין, והוא נוסע ללייפציג, כי בלייפציג ישנה אלמנתו של הדוקטור לוי, הדוקטור לוי שהיו לו שני חדרים מלאים ספרים. שאם תרצו, האם זה דוקטור לוי, זה משה רבנו, שהוא היה לוי, והיו לו שני חדרים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. ויש, והאלמנה חולה, וזה יהדות גרמניה חולה, ו... בסופו של דבר היא אומרת לו, אני נותנת לך את הספרייה. וזה בדרך אליך. והוא בא לארץ, והוא בונה חדרים נוספים בביתו, כדי שהספרייה שבבוא היום תגיע לארץ ישראל, הוא יוכל להכניס אותה. אתם מבינים את התפיסה, זאת אומרת, זה לא הבית בתלפיות. אנחנו, האם אנחנו, החברה הישראלית, האם אנחנו בונים חדרים לספרייה שתגיע? זה בעיניו, זאת אומרת, מדינת ישראל, היישוב, נקרא לזה בצורה הישנה, היישוב בארץ ישראל, כל זה, זה תפקיד שלו להכין את החדרים, לשמור על המפתח. הספרים עוד בדרך. תקראו את עדנה, הספרים עוד לא הגיעו. איפה הספרים? הם בדואר, באונייה, אבל הם יגיעו, הם צריכים להגיע, אנחנו מקווים שהם יגיעו. זה, אם אתם רוצים להבין איך הוא תופס, והתפיסה הזאת, זה שאחר כך יש לו, כך או אחרת, אני רק אסיים באיש יקר אחד, שהיה ידידו של עגנון וקראו לו יוסקה גבע, ויוסקה גבע היה אלוף פיקוד מרכז, והיו לפיקוד מרכז, היו מטוסי סיור, והם צילמו, אחד הצילומים, צילמו את ירדן, צילמו מה שנקרא את הגדה, וצילמו את העיר העתיקה. והוא הביא לעגנון מתנה צילום של ירושלים העתיקה מהשמיים, מהאוויר, ועגנון תלה את זה בביתו על הקיר שפונה, זה לא מזרחה, כי מזרחה זה מתפללים כבר לים המלח, אתם יודעים לבודה, לא יודע לאיפה. תלו את זה, זה היה תלוי בקיר הצפוני, כדי זה המזרח שלו. התמונה של ירושלים שיוסקה גבע הביא לו, כשתבואו לבית עגנון תסתכלו על התמונה הזאת. זה מעט הדברים ש... מהחפצים שיש שם. זה מאוד מרגש. האיש היה, ועל זה כתב בנימין תמוז בשבוע שעגנון נפטר, ואין שלטון ביום המוות. תומקין ושוקן הלכו בגניבה בלילה לחדר המתים
בגדרה, שם אגנון נפטר, ועשו מסכת מוות, כמו שעושים לגטה, להיינה, לכל הגדולי עולם, שבניגוד לרצון המשפחה. וזה גנוז היום אצל שוקם באיזשהו מקום. זה בארכיון. זה בספרייה? זה לא מוצא, זה שם. כן, זה נמצא שם. אז, אבל אין שלטון ביום המוות. אבל אם אתם שואלים מה באמת הייתה תשוקתו הגדולה, מעבר לכבוד ולזה, ולזה, כולנו רק בני אדם, התשוקה הגדולה הייתה שכאן, במקום הזה, יחזרו חדרים המלאים ספרים להיות כאן. ואני חושב שאם אתם שואלים אותי מה המשימה שלנו, מעבר לכל מה שקורה מסביב, שהחדרים האלה, עם עוד ועוד ספרים, יהיו כאן קיימים. טוב, אני לא אוסיף הרבה על הדברים הללו, אני רק אגיד שהלוואי ואנחנו נהיה ראויים לחדרים. זאת אומרת, כי אני אגיד רק משהו על ספרים, בספרים לא תמיד כתוב מה שאנחנו רוצים שיהיה כתוב בהם. בספרים הרבה פעמים כתוב דברים שאנחנו לא רוצים שיהיו כתובים בהם. וצריך לדעת להכיל את כל החדרים עם כל הספרים שלהם, על כל המורכבויות של הספרות והתרבות. ואני רק אזכיר אנקדוטה, שעסקו ב... ועגנון תיאב צנזורה, אם היה דבר אחד שעגנון תיאב תיאוב גמור זה צנזורה, והתערבות של המדינה. זאת אומרת, אני אזכיר רק אירוע, כשבן גוריון עסק בשאלת מי הוא יהודי, הוא כתב ל-100 מלומדים יהודים ברחבי העולם, שאל אותם מה דעתם, היו כמה משפטים מאוד מאוד מתוקשרים, האח דניאל ואחרים, ואגנון אמר לו, משוך ידך משאלה הזו, זה לא התפקיד שלך להתעסק עם הדבר הזה. הוא העריך מאוד את בן גוריון, כתב לו מכתב מאוד יפה, ואמר לו, משוך ידך מהשאלה הזאת. זאת אומרת, כדי שנהיה ראויים לספרים ולחדרים המלאים ספרים, אנחנו צריכים גם לדעת לגרום לשלטון להתרחק מהחדרים הללו, ולאפשר לחדרים ולספרים להגיד את מה שכתוב בהם. ולא לצפות שהספרים יגידו רק את מה שאנחנו רוצים שהספרים יגידו, כי ספרים כדרכם אומרים הרבה פעמים גם את מה שאנחנו לא רוצים להגיד או לא רוצים לשמוע, וצריך לדעת גם לזה להקשיב, ואת זה עגנון ידע היטב, ולכן הספרים בדרך. זה לא ברור אם המקום הזה עדיין, אם המקום הזה יכול להכיל את הספרים הללו או לא, או כמו שעגנון אמר, יהודים וספרים הפיזור יפה להם. וזו שאלה, ואם כבר היינו בעדנה, אז אני אסיים בציטוט קטן מעדנה. עדנה זה אחת הנובלות האנטי-מלחמתיות היפות והרגישות שעגנון כתב. והוא כותב ככה, מלחמה כאן, מלחמה שם, כל מקום שאתה פונה מלחמה. מחמת המלחמה אסור לרחם על בן עובד שגלה מבית אמו לומר לו מילה. מחמת המלחמה פסקו בני אדם מלהיות בריאות, בני אדם ואינם אלא קצינים וחיילים ופצועים ושבויים ואויבים. אני לפחות מאוד מקווה שהמלחמה תיגמר ובני אדם יחזרו להיות בני אדם. אגב, אני, אתם רואים שאני לא נותן לו להגיד את המילה האחרונה. לא, זה חס וחלילה. אז אני רוצה להגיד לכם איפה הסצנה הזאת קורה. יש לגיבור בעדנה, שיש לו איזה בחורה גרמניה שיש להם אליהם איזה ענייני דברים. והוא נוסע אליה, והיא בא, יש לה אחוזה, והוא הולך שם בשדות והוא פוגש שבוי רוסי. מלחמת העולם הראשונה, שבוי רוסי. בחור יהודי, והוא שם פועל כפייה במשק של האישה הזאת, והוא מדבר איתו, עגנון מדבר איתו. כן. וכשהוא בא ומספר לבחורה הזאת שהוא דיבר בעלת הבית, אז היא נהיית איתו ברוגז, ובאותו לילה הם ישנים בחדרים נפרדים. ושם הוא אומר את המשפט הזה, בן שגלה מבית אמו. זאת אומרת, המלחמה מייצרת, מה שהוא מתאר שם,
היא מייצרת אכזריות, היא מייצרת איבות נוראות. אני כתבתי על זה, על אדנה, בימים כאילו, תסלחו לי, ימים טובים יותר, מוקדמים יותר, ועסקתי רק בספרים. עכשיו קראתי את אדנה מחדש, והספר התהפך. הספר פתאום הוא ספר על המלחמה. וזה בכלל הפך. אז זה היתרון של קריאה נוספת ועוד קריאה. ואני רוצה להודות קודם כל לחיים, שנתן לי פתחון פה, ואם הוא לא נתן, אז אני לקחתי אותו בכוח. אז אני מבקש ממך סליחה ומחילה בשמי ובשם רעייתי. הדבר השני, אני רוצה להודות לבית עגנון ולאסף, לאסף אופק, שארגן את העניין הזה ומצא את מערת הסזמי פתח הזאת המופלאה, ואני רוצה להודות לכם שבאתם. ומי עוד שכחתי? לא, אתה בסדר. זהו. אז אני באמת, תודה לכולם, תודה לג'פרי, תודה לשלומו, תודה כל חבריי הרבים שאני לא זוכר את שמם, ואם אני זוכר אני כבר מעל הבקבוק. אתם יודעים מה זה מעל הבקבוק? אובר בוטל. אז אני רק אגיד תודה למורי ורבי חיים בר, שאני לא יכול לדמיין לא את עבודתי המחקרית, לא את כתיבתי הספרותית, ולא...